שלום לכולם, מדריך קצר ליצירת ענן מילים. מה שאתם רואים מולכם זה בעצם ענן מילים. במקום שיש האסוציאציות שהמורה בדרך כלל הייתה עושה, אפשר בעצם להשתמש במספר אתרים על מנת ליצור ענן מילים. מה שאתם רואים מולכם זה בעצם ענן מילים תחת נושא מעמד האישה, כבוד האישה. המורה בעצם ככה מזמין את הילדים לזרוק כל מה שעולה להם בראש סביב נושא מסוים. אחד התלמידים פשוט יושב וכותב את כל מילות המפתח, גם אם הן חוזרות על עצמם. זה מאוד חשוב, כי כאשר המילים חוזרות על עצמם הן מקבלות דגש בתוך הענן המילים הזה. זאת אופציה ראשונה שאני תכף אסביר לכם איך עושים. ואופציה נוספת יש לכם דרך אתר אחר, שוב עם קצת צורות לב וכל מיני דברים. אז בואו נתחיל באפשרות הראשונה. נלך כמובן לגוגל ונכתוב וורדל. ניכנס בעצם לאתר. האתר ייפתח, והוא נותן לי ככה כמה אופציות. אנחנו נלך ליצירה, create, ואני אקבל את החלון הבא. כאן מה שאני צריך לעשות זה להקליד את מילות המפתח שלי. זאת אומרת, כל המילים שיחזרו לעצמם או שהילדים בעצם מעלים. שיטה אחת בעצם היא פשוט לשבת ולהקליד. השיטה הנוספת היא בעצם להעתיק טקסט קיים. לצורך הדוגמה אני לקחתי את קינת דוד ואני רוצה ליצור ממנה איזשהו ענן מילים. אז אני אעשה בנקודה הזאת הדבק. אז כל הטקסט בעצם נכנס לי פנימה. מה שנשאר לעשות זה ללחוץ על כפתור Go. אני אמתין כמה שניות. עכשיו מה שקורה כאן, בעצם הוורדל זאת בעצם אפליקציית Java. ואני צריך לאשר לה לעבוד. אז אני אתן לו פה לחיצה על הרן. וברגע שלחצתי על הרן, אני אקבל את ענן המילים הזה. במידה ולא כל כך מתאים לי הצבע עומד או שוכב או מה שזה לא יהיה, אני יכול לשחק. אני יכול קודם כל לרוץ על כפתור הרנדומייז, זאת אומרת הוא ייתן לי דוגמאות באופן רנדומלי. כל מיני אופציות. אני יכול גם באופן ידני. עוד רגע, בואו נמצא איזה משהו שימצא חן בעיניי, בכל אופן, אם אני רוצה איזה בצבע או לא בצבע. אוקיי. אני יכול בעצם גם לשנות כאן מבחינת הגופנים, אני יכול לשנות מבחינת המראה, איך שזה נראה, עומד, שוכב וכו', או מין אופציה של הצבעים פה. כל אחד יכול לשחק עם זה ולעשות עם זה מה שהוא רוצה. ברגע שאני מצאתי את מה שהכי מתאים לי, אז מה שנשאר לי לעשות זה בעצם, אני מציע לכם לעשות דבר כזה. קודם כל, אי אפשר לשמור את מה שאתם רואים מולכם כתמונה. עוד פעם, מילה שזה אפליקציית Java, ו-Java לא מאשרת להוריד תמונות או כל מיני תוצרים שלה לתוך המחשב. אז מה שאתם צריכים לעשות זה דבר כזה. אתם קודם כל תיתנו לחיצה על תפתח לי בחלון חדש, ברגע שמה שקיבלתם מוצא חן בעיניכם. תפתחו את התוצר שלכם על מסך מלא, ואחרי שלחצתם על מסך מלא, מה שנשאר לכם לעשות זה ללחוץ על כפתור ה-Print Screen. Print Screen זה בעצם כפתור שהוא כתוב לכם בקיצור PRTSC. הוא נמצא מצד ימין למעלה במקלדת, אתם צריכים ככה לחפש אותו איפה הוא נמצא. מה שאתם צריכים לעשות זה ללחוץ על כפתור ה-Print Screen. ברגע שעשיתם Print Screen הוא בעצם צילם לכם את המסך. עכשיו תשימו לב שצילמתי את המסך, העכבר שלי היה פה באמצע, תשימו אותו בצד, במקום שככה הוא לא מפריע. תלחצו על כפתור ה-Print Screen. עכשיו מה שנשאר לכם לעשות זה להדביק את התמונה הזו או בתוך הצייר, או כמו שאני אוהב לעשות, אני אוהב לפתוח מצגת ולהדביק אותה לתוך המצגת. עוד מעט תראו למה. אני אפתח את הפאורפוינט שלי, וברגע שפתחתי את הפאורפוינט אני אפתח בעצם מצגת ריקה. אני אדאג שהחלון יהיה נקי, ואני אלחץ על הדבק. ברגע שעשיתי הדבק אתם שמים לב שהוא בעצם הדביק לי את כל המסך כמו שהוא. קודם כל מה שאני צריך לעשות זה להתאים לגודל של הדף שלי, על מנת שזה יהיה ככה נוח לעבוד איתו. אוקיי, עכשיו מה שנשאר לעשות זה לחתוך את החלקים הלא רלוונטיים. החלק העליון והחלק התחתון למשל הם ממש לא רלוונטיים לי. אז מה שאני צריך לעשות זה לתת לחיצה על כלי תמונות, ללכת לכפתור של חתוך. אני אחתוך אותו עד לכאן ומכאן עד לכאן. גם את החלק הזה אני יכול קצת לחתוך, מה שלא מתאים לי.
את החלק הזה. גם חתכתי, נתתי לחיצה הצידה, וגם אמרנו, זאת התמונה שלי. עכשיו, אם אני רוצה לשמור את התוצר הזה כתמונה לכל דבר, אז מה שאני יכול לעשות, זה או קודם כל לשמור אותה מצגת ולעשות לה שמירה בשם כתמונה, או גם אני יכול באופן יותר מקוצר ללחוץ עכבר ימני על התמונה, ללחוץ שמירה כתמונה, כמובן שיפתח לי את המיקום שבו אני רוצה לשמור את התמונה. קינת דוד, בתגלית, קינת דוד, ונגמר. בואו נראה מה יצא לי. אני אלך אל התיקייה עם התמונות, וקינת דוד, זה בעצם התמונה שלי. כמובן שאני יכול גם להפוך אותה, להדפיס אותה, לתלות אותה בכיתה או מה שזה לא יהיה. ומורים לתנ"ך, שימו לב, מילות מפתח, הן פשוט מאוד מאוד בולטות. באמת אפשר להשתמש בוורדל בשביל להדגיש גם את הנקודה הזו. זאת האופציה הראשונה של הוורדל. אוקיי, לצורך יצירה אחרת של המילים, אנחנו ניכנס לאתר הזה, טאג קסדו. דבר ראשון שנעשה, אנחנו ניתן לחיצה על כפתור ה-Create, צור, אנחנו ניצור לנו אחד חדש. כמו שאתם רואים, יש כאן תצורות לאורך, לרוחב וכולי. תשימו לב שהחיסרון כאן זה שימוש במעט מאוד טקסט. אתה לא יכול להעמיס טקסטים כמו שעשיתי בדוגמה הקודמת, כשלקחתי את קינת דוד. לכן, דבר ראשון שנעשה, אנחנו נעלה את הטקסט עצמו שאנחנו רוצים בעצם להכניס לעניין המילים. שוב, בשלב הזה, או שתלמיד כותב את מילות המפתח שחוזרות, או שבעצם אנחנו עושים העתק הדבק. לצורך הדוגמה, אני אעשה העתק הדבק, אני בעצם גזרתי מאתר חדשות שהוא משפט שקשור לפיתוח של תרופה, ואני אתן לחיצה על Submit, אחרי שהכנסתי את הטקסט. אני אמתין לו כמה שניות כאן עד שהוא יסיים לטעון, ובעצם אני רואה את התוצאה הסופית. חוץ מזה, ברגע שסיימתי עם הטקסט, ולצורך הדוגמה, הצבעים לא מתאימים לי, או שאני רוצה לשחק, יש לי עוד פעם כל מיני אופציות של משחקי צבעים פה, גופנים שאני יכול לשנות מבחינת אוריינטיישן, זאת אומרת, הכיוון, אני יכול שהתוצר שלי יהיה עומד, שוכב, לאורך, לרוחב, איך שאתם רוצים, וכן על זה הדרך. וכמובן צורה, למשל, מה שאתם רואים מולכם זאת יבשת אפריקה, למי ששם לב. במידה ואני רוצה להחליף את הצורה, אני רוצה למשל, לצורך הדוגמה, תפוח. אני נותן לחיצה על התפוח, בוחר בעצם בתפוח, ומחכה לו עוד פעם כמה שניות, וקיבלתי את השינוי. אתם לא כל כך רואים, תסגרו, והנה קיבלתם בעצם את התפוח שלכם. וזהו. עכשיו מה שנשאר לנו לעשות מכאן זה בעצם לשמור את מה שיצרנו. שוב פעם, כאן הוא נותן לי אופציות של איכות התמונה, אני יכול באמת גם לשמור באיכויות גבוהות. לא שזה באמת מחויב המציאות, אפשר לשמור גם על איכות לא כל כך גבוהה, זה לא צריך להחזיק מגה. נורא תלוי אם אתם רוצים להדפיס את זה, או להוציא את זה בדפוס או משהו כזה, אז תשמרו על איכויות גבוהות. לצורך הדוגמה שלנו, אנחנו לא חייבים פה איכות ממש גבוהה. עוד פעם ניתן איזשהו שם, ושנגמר הסיפור, שמרתי, פה בקטע הזה אני צריך לסגור, או לשתף דרך, או שאני משתף את זה דרך כל מיני טוויטר, פייסבוק וכולי. זהו, מה שנשאר לי לעשות זה לגשת לתיקייה שלי, ולתת לחיצה ולפתוח ולראות את ענן המילים שלי. תודה רבה, מקווה שנהנתם, כל טוב.